אני רואה שאני אומר משהו שחזל דיברו. מה הפירוש חזל? חכמנו זיכרונם לברכה. עכשיו חכמנו זה לא שהם באו והמציאו דברים מעצמם, הם בעצמם מודים שכל מה שהם אומרים זה הכל עבר מדור לדור, שום דבר לא מהם. לא שעכשיו זה איזה מדען ישב וחקר 50 שנה ופרסם איזה מאמר, זה כל מה שהם אומרים, הם מודים הכל עבר לנו מהרב שקיבל מהרב שקיבל מהרב עד משה רבנו עליו השלום. בואו נראה את הדוגמה הראשונה. כתוב ויעש אלוקים את הרקיע ויבדל בין המים אשר מתחת לרקיע לבין המים אשר מעל הרקיע. זה בפתיחת התורה בפרשת בראשית. זאת אומרת, איך נברא העולם הזה? יש מים, מבדילים בין המים למים, פותחים אותם כמו שפותחים פיתה. יש מים עכשיו על הקרקע ויש מים בשמיים. שואלים המדענים, מה זה, איזה מים יש בשמיים? יש חלל, יש אטמוספירה, יש חלל. איפה יש מים בשמיים? יש מים פה. אדרבה, בשמיים אין שום מים. יש חלל בלי סוף, אין סוף של חלל. שואלים איפה יש מים? בספר תהילים פרק קמ"ח כתוב, אומרים את זה כל בוקר בתפילת שחרית, הללוהו שמי השמיים והמים אשר מעל השמיים. זה נכתב לפני 3,000 שנה, דוד המלך. דוד המלך כותב לבריאה, כולם צריכים לשבח את השם, חיות, תנינים, תאומות. מה הוא אומר? המים שמעל השמיים גם כן משבחים את השם. איזה מים הוא מדבר? מים שמעל השמיים, כן? יעללו את שם השם כי הוא ציווה ונבראו. הם משבחים אותו שבמילה שלו ככה העולם נברא. חז"ל גילו לנו לפני 2,000 שנה שהמים העליונים, יש מים עליונים, לא לשכוח, לא היו אז חלליות ולוויינים ושירות מטאורולוגי, לא היו כל הדברים האלה. חז"ל כתבו, המים העליונים עומדים במאמר, הכוונה מאמר השם, מה שהשם אמר זהו זה, והם קפואים כגלידי קרח. מכאן באה המילה גלידה. גלידה באה ממילה ארמית, כן? זה מילה ארמית. הרבה במילים שמשתמשים בעברית מודרנית היום באה מהגמרא, כן? אז הם עומדים כגלידי קרח, ויש מיליארדים של כוכבים, מיליארדים, שהם כל הכוכב גוש של קרח, והם פי אלף יותר מכדור הארץ כל אחד ומעלה, שכולם קרח. ברוב שהטמפרטורות שם מאוד מאוד גבוהות, אז כל מה שנברא שם נשאר כל הזמן קרח, אף פעם לא מפשיר, אף פעם זה לא היה מים, זה תמיד היה קרח. והם מרובים יותר מהמים התחתונים שבעולמנו. זה מופיע במדרש רבה על המים העליונים. בואו נראה כמה דברים מעניינים. אמר רבי יהושע, כל העולם ממים עליונים הוא שותה. כל העולם הוא שותה מהמים העליונים. איזה מים עליונים? כן, ככה. בפרקי רבי אליעזר כתוב ככה, יש שני סוגי גשם. רוב האנשים לא יודעים את זה. גשם אחד מקורו במי האוקיינוס, 72% מהעולם זה מים, והמים האלה מתאדים בחום ועולים ויוצרים עננים, ואחר כך יש שבר ענן והגשם יורד ועוד פעם מתאדה, וככה זה כמו מחזור. זה הגשם הרגיל, אבל זה לא מה שהוא מדבר. הוא אומר ככה, שני סוגי גשמים, אחד מקורו במי האוקיינוס המתאדים והוא רוב הגשם שבעולם, והסוג השני הוא כשירצה הקדוש ברוך הוא לברך את צמחה של הארץ, כל הצמחים וכל מה שגדל, פותח אוצרו הטוב שבשמיים וממטיר על הארץ ומצמיחה זרע של ברכה, שנאמר יפתח השם לך את אוצרו הטוב את השמיים. זה מים מיוחדים, ואלה המים שמגדלים את כל העצים והכל. פעם בכמה זמן בא כזה גשם, זה כמו קסם, זה פוגע באדמה, בשורשים והכל גודל. מהמים הרגילים לא גודל כלום. זה המים המיוחדים שנותנים את הברכה על הצמחים בעולם. בואו תראו דבר יפה. פרופסור פרד וייפל מאוניברסיטת הרווארד הוכיח כי כוכבי השביט המורכבים מקרח הם תערובת של קרח, אבק ורסיסים אחרים. כוכב שביט קטן מכיל מיליארד טון קרח. מיליארד טון קרח. ואילו כוכב שביט גדול מכיל כ-1,000 מיליארד טון קרח.
ברור כיום ללא ספק שכמות המים בכדור הארץ הם טיפה, טיפה בים, לעומת המים בעולמות שמעלינו. וזה כבר היה כתוב בתורה לפני אלפי שנים, שאף אחד לא יכול היה לדעת את זה. דוד המלך כותב, המים אשר מעל השמיים. איזה מים? מי אמר לך שיש המים? אבל זה דברים שקיבלנו בהר סיני. בורא עולם גילה לנו שהוא הפריד בין המים למים. עכשיו, מה קורה לפעמים? אנשים אומרים, כוכב נופל, תביע משאלה. רואים איזה גוש קו של אש בשמיים? אז חושבים שנפל כוכב. לא נפל שום כוכב. מה באמת קרה? פשוט אחד הכוכבי קרח האלה, שכולו גוש של קרח ענק, פי אלף, פי אלפיים, פי עשרת אלפים מכדור הארץ, הכל קרח, מתקרב עכשיו במסלול שלו לשמש. כל הצד של הכדור, תחשבו עכשיו גוש קרח ענק, מקרבים את זה ללפיד של אש. מה קורה לצד של הקרח? הכל נוזל, הכל נמס. אבל לא מדובר על עכשיו איזה 100-200 ליטר מים, כלומר מיליוני ליטרים של מים. ברגע שהוא מתקרב לשמש, כל הצד שלו מיד נמס, נהיה מפלים כמו מפלי הניאגרה, של כמויות של מים שנופלות בחלל, עם האור של השמש על המים, זה נראה כמו קו של אש, כי המים נופלים עכשיו. אז זה נראה כאילו כוכב נופל, לא נופל, לא כלום. זה פשוט מאוד, כוכב של קרח, התקרב עכשיו לכדור הארץ במסלולים שלו, כל כמה שנים יש כוכב שעכשיו התקרב מאוד לכדור, לשמש. השמש זה 15 מיליון מעלות צלזיוס. 15 מיליון. 30 מעלות מתעלפים. 30, אין שטויות משאלה. אני רק אומר לכם שזה לא כלום, זה סתם המצאה, כן? הלאה, נתקדם.